שאלו את עצמכם, האם אתם רוצים לקבל מדינה חמאסית על כביש 6? אני אומר לכם, חבר'ה, אם זה יקרה, אף מטוס לא ימריא מנתב"ג. תודה. נראה שגם בבחירות האלו, מה שזוכה ליחסי הציבור הכי טובים, אלו הסוגיות הביטחוניות. בעיקר בגלל הקמפיינים של המפלגות המובילות בסקרים. זה בהחלט בא על חשבון סוגיות חברתיות כלכליות שפשוט לא מדברים עליהן מספיק. מעניין לבדוק האם הדור הצעיר שעומד לבחור לכנסת בפעם הראשונה, שוקל סוגיות כאלו אחרות כמו יוקר המחיה, כשהוא בדרך לקלפי. יצאתי לבדוק את זה בבית ספר אליאנס ורוני ד' בתל אביב, שם התקיימו פאנלים של המועמדים לבחירות והדמיה של ההצבעה. יש גם טיפול בעניים, שהיום יש מספרים מחרידים על מצב העניים בישראל. האם אתה חושב שזה משהו שצריך להיות במצע של כל מפלגה, כל מועמד לבחירות? מבחינת עוני וטובת מחייתם של האזרחים, אני חושב שצריך להיות במקום הראשון במצע של המתמודדים. אני דרשתי ואני דורש שמדינת ישראל תסתכל בעיניים לדור הצעיר שרוצה להיות מחר בבוקר עצמאי ורוצה לקום בבוקר ולדעת שיהיה לו מקום עבודה ושיהיה לו יכולת לקנות פה דירה במדינת ישראל. וכולנו מתעסקת בזה, תתעסק בזה, וזה מה שהיא עושה. צריך גם כמובן את הנושא הביטחוני שחוזרים עליו, אבל אליו אין הרבה שינויים. והעוני והרפורמות שיכולות לעבור הן מאוד רחבות, ועליהן צריך לדבר יותר. עוד לא נחשפתי לקשיים של יוקר המחיה, אבל משהו שכן מסובב את כולנו זה ביטחון. גם בתור תל אביבית, את מרגישה שעדיין סובב אותך הביטחון, הסוגיה הזאת? כן, ואני חושבת שגם הקמפיין של דרום שחור מאוד העלה את הנושא הזה, וזה משהו שהוא פשוט עלה לכולנו במודעות פתאום יותר. מפלגת גשר חרתה על דגלה מסיבות מאוד מאוד ברורות את הנושא החברתי, מכיוון שקודם כל, כמו שראיתם, אנחנו לא טוענים לכתר. אורלי לוי לא טוענת להיות שרת הביטחון, זה לא מעניין אותה ולא מעסיק אותה. יש לנו מצע מאוד מאוד מפורט שבראשו מצב הבריאות במדינת ישראל, החינוך במדינת ישראל, ודיור ציבורי. סבתא שלי מחכה כבר 22 שנה לדיור ציבורי ועוד לא קיבלה, וזה מלחיץ, זה מפחיד שאין לך, אין פה כל כך עתיד עם הכלכלה, לפחות איך שזה הולך עכשיו. זה לא מתקדם לשום מקום, זה רק העניים נהיים עניים יותר והעשירים נהיים עשירים יותר, אבל באמצע מעמד ביניים מפסיד. ואני פוחד שעוד כמה שנים אני לא אוכל לקנות פה דירה, ולדעתי בקטע הזה גם הילדים שלי לא יוכלו לקנות פה דירה. יוקר המחיה זה משהו שהוא בעל חשיבות אדירה, ואני מאוד מקווה שיסדרו את המצב ושכן יקטינו טוב את הפער בין הפריפריה לתל אביב, למרכז, אבל העדפתי את הביטחון מאשר את יוקר המחיה. פחות יוקר המחיה. יותר הביטחון, ביטחון זה מה שחשוב כרגע. באיזשהו מקום, קודם כל ביטחון. אם אנחנו לא בטוחים, אז אפשר להיות בדירה, אבל מפה לה להתאים, כאילו. ואיך ככה הפידבקים בינתיים, מבני נוער, מאנשים אחרים? בסך הכל אין ספק שמדובר באירוע חשוב. מאוד שמחתי לשמוע את העמדה של חלק גדול מהתלמידים, שאומרים שהיה להם קשה מאוד עם תרבות השיח של המועמדים ושל הנבחרים, שהייתה צעקנית. הרבה שימוש בסיסמאות, הרבה פעמים במקום תשובות ישירות לעניין, להסיט את תשומת הלב לרעת הצד האחר. זה יפה שתלמידים שמים לב לזה, שלא נסחפים לתוך השיח הזה, שחלק באמת מהשיח באמת היה כזה, לצערי. וזה שהם שמו לב וזה שזה הפריע להם, אני חושב שזו הצלחה גדולה. והנה התוצאות. במקום החמישי מפלגת כולנו עם 5.3%. במקום הרביעי, מפלגת מרץ עם 13%. במקום השלישי, מפלגת העבודה עם 15%. והליכוד, מקום שני עם 18%. ובמקום הראשון, זכתה מפלגת כחול לבן עם 38%. בשני בתי הספר זכו במקום הראשון והשני מפלגות כחול לבן והליכוד, כאשר התלמידים שבחרו בהם העידו שהשיקול הביטחוני הוא זה שהכריע. וכשזה קורה, המצב הכלכלי-חברתי שלנו בבעיה. כדי לא לפספס את הכתבות שלנו, הירשמו לערוץ היוטיוב ולחצו על הפעמון.